בין המשטרה לחרדים. אני איבדתי את האמפתיה לאנשים דתיים. כן, מלחמה, אנחנו במלחמה. להיות חרדי זה מועדון יוקרה, ובמועדון יוקרה יש קודם, קודם. אנחנו באמת מיעוט נרדף, נרדף. ביתו של השם זה כאן. המסורתיות היא רחם לדבר הבא בחברה הישראלית. ההצלחה הגדולה של העולם החרדי זה משהו שאף אחד לא חזה. למה להגיד לי, את לא יכולה להיות פה, זה שלי. אלוהים עושה קמפיין. בהיררכיה היהדות קצת לפני הישראליות. אני כל כך שמחה שאני הולכת לקראת הסוף. כי מי יודע מה יהיה כאן בארץ הזאת. מלחמות היהודים, בשבוע הבא, בהוט 8.